אהלן ישי, מה קורה? דודו אהרון. אוקיי. דודו, בוא נדבר על אהבה. אין לי כרגע מישהו. מישהו? אתה מתחתן היום עם ירדן. מה מפלס ההתרגשות? לא. טוב, בוא תספר לי איפה נפגשתם. בצומת מעריב. וישר היה קליק, ישי רצתה לצאת איתך? כן, למה לא? והיום אתה חושב שהיא שלמה עם הבחירה או שאתה... אפשרה. ירדן היא בחורה מאוד חדה. אתה גם כזה או שאתה לא היית מגדיר את עצמך כעיפרון הכי חד בקלמה? אוקיי, בואו נעשה מבחן קטן. כמה זה 2 ועוד 1? אצלי 0. זה לא אצלך, יש רק תשובה אחת. אפשר חשבון? בואו תנסה עוד פעם. 2.5. הבנתי. עזוב. בוא תספר לי משהו חיובי על ירדן. ירדן היא... טוב, אני רואה שאתה מתקשה. בוא תנסה לתאר לי את ירדן במילה אחת. מחניקה? ובשתי מילים? אייס קווין. איש, אם לא היית יוצא עם ירדן, עם מי היית רוצה לצאת? אמא שלך. רצינות? כן. טוב שאתה קצת מגעיל אותי. בואו נעבור לנושא אחר. מתי אתה וירדן פעם אחרונה עשיתם סקס? זה היה מזמן. אתה יכול לתאר לי איך זה היה? ירדן היא קפצה על ירדה. אוקיי. היא לא עלתה ירדה. אוקיי. מה זורמת? תגיד, עדיין לירדן יש תקפי זעם עליך? חביב. מאוזנת. היא מרוקאית? מה המוצא שלה? 20% מזרחית. 20% רגטון. טוב, אישה, בתחקיר גילינו שיש לך כל מיני שלדים בארון, שזה סיפור די מעניין. הייתה קטנה. כמה קטנה? הייתי בן 21, וכיתה ב-7. טוב, אישה, מה בעצם הפנטזיה המינית שלך? אני וירדן בחור גורגן בגיל 6. טוב, אישה, אתה מדבר כמו פדופיל. שטויות שאני אעשה. טוב, עזוב, בוא נחזור לכאן ועכשיו. איך היית מגדיר אתכם כזוג? עמיתים המהלכים. נשמע כמו זוגיות מוצלחת. אז לסיום, היית אומר שאתה שלם עם הבחירה שלך בירדן? לוחצים עליי, אז כן. היית רוצה להוסיף משהו לרעיון? וזלין. הבחורה הבאה נראית מעולה בשמלה, אבל היא זאת שלובשת את המכנסיים בבית. צהריים טובים, ירדן. ירדן ינשוף. לא, לא. את לא ינשוף. מייקל לואיס? לא, לא. ירדן, הכל בסדר, את נראית לי קצת מוטרדת. פשוט אחותי חברה מדרום אמריקה עם נמר לא נעים. ירדן, תגידי, פעם אמרת לי שאת רוצה להיות נשואה בגיל 28. אז בעצם היית מתחתנת עם כל אחד? לא משנה מי זה. אז בקיצור, לא נפלת מהכיסא שראית את אישי. לא ממש. הכריחו אותך להתחתן איתו? אני מולה להם סכין. טוב, אז אני שמח שהצלחת להגשים את המטרות שלך, אבל בכל זאת את מתחתנת עם ישי. איך היו היחסים בשנה האחרונה? סירחון. זוכרת פעם שהיה לאישי הגיל בפטמה? זוכרת באיזה צבע זה היה? כסף או זהב? רוסי כסף. תגיד, אם יש את השיר בחופה? עדן בן זקן. בום! סבבה, עדן בן זקן. אבל מה הקשר בום? בום! ירדן, יש פה ריח מוזר. מפלצנית. רואים. מריחים. תגידי, בא לך לבוא אליהם מחר להדליק נרות נשמה? אין לי בעיה. אם יש נשמה, אני שם. תדגימי לי איך אישי נוהג. יד פה, מטוס. יש לך פטיש שאת אוהבת שבמקומות ציבוריים, אנשים זרים... אני נורא אוהבת אם מנטפים אותי. שמעתי שיש לך ריטואל קבוע שכשאישה יוצא מהבית, את צועקת איזשהו משהו. את יכולה להראות לנו? הצילו, הצילו, הקקי יוצא! ירדן, גם אותך כמו את אישי, אני רוצה לשאול שאלות קצת יותר אינטימיות. תגידי, מה התדירות שאתם עושים סקס? זה תלוי כמה אני שיכורה. את מעדיפה בבית או במקום ציבורי? לא ולא, אני מרדמת. בינינו, סקס טוב? אני לא יכולה לשמוע את הנשימה שלו, גם יש לו נטייה לנפוח. תתארי לי את הדינמיקה שלכם במערכת יחסים. ככה יש את העובדה שהוא כן
דרך אגב, אני לא שם לכם צ'ק, זה בסדר? לא. תודה רבה לכם על הרעיון, היה לי ממש כיף להריח אתכם. אני עכשיו הולך לאכול סביצ'ה. היי יו ג'ורדי, יש מצב שאתה נותן לי משהו כזה? דוב. קל. אוקיי, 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 שים גיטרות.